חקירת התנגשויות בין שתי עגלות במסילת אוויר בעזרת תוכנת טרקר. שלב ראשון, אחרי שהעלינו את הקובץ, בתוכנה עצמה אני מגדיר גבולות של הסרט. החלק הראשון לא מעניין אותי, רק מרגע שהעגלות התחילו לזוז, נגיד מנקודה הזאת אני רוצה לחקור, עד לנקודה שהם כבר התנגשו ונפרדו. הנה, כאן הם התנגשו וכאן נפרדו, משהו כזה. אני רוצה למדוד את המהירויות של כל אחת מהעגלות לפני התנגשות ואחרי התנגשות. כדי למדוד מהירויות אני חייב קודם כל ליצור קנה מדידה. כאן לא כל כך רואים טוב, תכף אני אגדיל את זה. אפשר לראות שמרחק בין נקודה הזאת ולבין נקודה הזאת, נקודה קצת יותר בולטת, אני אקרב את זה, זה 10 סנטימטר. בסרגיל ראיתם את זה בזמן המעבדה. אז אני מגיע לאזור הזה, New Calibration Stick. בקליבריישן סטיק אני מקבל כאן פס כזה, ופס אני מזיז את הנקודה הראשונה לפה, ונקודה השנייה לפי מה שאני רואה אפשר לעשות כאן, זה 10 סנטימטר. מגיע כאן ואומר זה 10 סנטימטר. הלאה, שלב הבא, יוצרים נקודת מסה. בגלל שיש כאן שני גופים אז אפשר ליצור שתי נקודות מסה. Create point mass, זהו, מסה A. מסה A, עכשיו אני בוחר איזושהי נקודה על פני עגלה שמאוד קל לעקוב אחריה. אפשר, פשוט כדאי בזמן הניסוי על הגוף, אם הוא נגיד כולו שחור, לשים איזושהי נקודה לבנה, משהו שיהיה קל לעקוב אחרי הנקודה הזאת. אז אני לוקח את הפינה הזאת. כדי לעקוב אחרי הנקודה אני צריך ללחוץ שיפט ומקש שמאלי של העכבר. אז אני מחזיק שיפט, מגיע לפה, אתם רואים שסימן של העכבר הופך לכוונת כזאת, מסמן נקודה. באופן אוטומטי תוכנה מעבירה את זה לפריים הבא. עוד פעם ועוד פעם, ועושה מדידות כאלה עד להתנגשות. ככל שיש יותר מדידות זה יותר מדויק, אבל מספיק נגיד 5-7 מדידות כאלה. אני אעשה קצת יותר, עד לרגע התנגשות. אפשר לראות, אתם רואים בצד ימין נבנה גרף, שהשיפוע של הגרף הזה הוא פחות או יותר קבוע. טוב, עד כאן. הלאה, איך לפי גרף כזה אני יכול למצוא מהירות? מקש ימני, אנלייז. כאן באנלייז אני צריך לסמן, זה היה פשוט מסומן מניסוי הקודם, אנלייז, קו מגמה, אפשרות שנייה, ובקו מגמה באופן אוטומטי אתם מקבלים למטה משוואה. משוואה אומרת x שווה at פלוס b, כאשר a זה שיפוע, זה מהירות. אז אני יכול לראות שכאן מהירות היא 7.145 e1. e1 זאת אומרת שכפול 10, 70 ו... רגע, לא, זה 7.145, בגלל שנתתי את המדידה בסנטימטר אז זה 7.145, לא, כפול e בחזקה 1 זה כפול 10, כלומר 71 סנטימטר בשנייה. אז זו המהירות. איך אני יכול לעשות את זה בדרך נוספת? דרך נוספת, פשוט כאן משנים את x ל-vx, למהירות בציר x, ומקבלים, טוב, כאן זה פחות מדויק, אבל אם נעשה גם לזה קו מגמה, אמורים לקבל משהו באותו סדר גודל. בואו נראה, הנה 6, 6 ו-8, 7 נקודה משהו, קו מגמה. קיבלנו פחות או יותר אותו דבר, אבל בכל מקרה כדאי לעשות את זה לפי x ושיפוע. באותה צורה אני יכול למדוד גם את המהירות של העגלה השנייה. איך?
יוצר נקודת מסה נוספת, create point mass, ועכשיו זה יהיה mass b, ועושה בדיוק אותו דבר. כרגע אני במסה 2, וכאן אני אבחר נקודה, גם נקודה הזאת, למרות שאפשר לקחת גם נקודה אחרת. אז עם shift ומתחיל נקודה הזאת 1. אתם רואים שהסימן כבר לא אדום אלא כחול בהתאם לצבע של נקודת מסה. גם מקבלים פחות או יותר קו ישר, אבל בכיוון הפוך. מה זה בכיוון הפוך? בירידה. שיפוע שלילי, זאת אומרת שהמהירות היא מהירות שלילית. נדבר על זה קצת יותר מאוחר. עד לנקודת ההתנגשות. טוב, עוד פעם, מגיע לפה, מקש ימני, analyze קו מגמה, קיבלתי שהמהירות השיפוע A מינוס 3.9 כפול 10 בחזקה 1, כלומר מינוס 39, בערך חצי מהקודם. הלאה, עשינו את השתי מדידות האלה, אתם רושמים לעצמכם את הערכים האלה. הלאה. אז עכשיו אני רוצה לחקור את התנועה של העגלות אחרי התנגשות. שיניתי משהו, טוב. אני עכשיו בשלב שהעגלות לפני שהן מתנגשות, הנה מגיעות למהירות 0 ונפרדו בדרך חזרה. אני רוצה לחקור כרגע מה תהיה מהירות של העגלה הזאת אחרי שהיא התנגשה עם העגלה הימנית. איך עושים את זה? אני יוצר עוד נקודת מסה אחת, create point mass, הנה קיבלתי C בצבע סגול, ואני רוצה לראות את ההתנהגות של הנקודת מסה הזאת מנקודה שהעגלות נפרדו. הנה, מנקודה הזאת. כאן בדרך נקודת מסה A תפריע לי לסימון, לכן אני נכנס למסה A ומבטל תצוגה. חוזר למסה C, מחזיק שיפט, כפי שכתוב כאן, שיפט פלוס קליק, ומתחיל לעקוב אחרי נקודה. אפשר לראות כאן גרף שקיבלתי, באותה דרך מקש ימני, analyze קו מגמה, ואני רואה את השיפוע, A זה שיפוע, מינוס 5.35 בערך, כפול 10 בחזקה 1, כלומר מינוס 53 סנטימטר לשנייה. באותה צורה אני יוצר עוד נקודת מסה, create point mass D, ועוקב אחרי נקודה הזאת. בכל אחד, עגלה שנייה, בכל אחד מהמקרים אני רושם את הנתונים של המהירות. עד כאן מדידת מהירויות של עגלות בהתנגשות.